אוקיי, אנחנו מוכנים להתחיל. להגיע מאחורי הקווים, יוצאים לדרך בעוד 3, 2, 1, גו! ואנחנו נכנסים לשלב האוטונומי. בוא נתאר פה בצד הכחול, פלאש עם יריטום בצד האדום, אלה אוניקס טרוניקס ועמק חפר, שמעלים את הברית האדומה ליתרון מוקדם. אנחנו נכנסים לשלב הטלאופ. סקיינט יורים צרור, אבל הם לא פוגעים. מהצד השני, אוניקס טרוניקס עכשיו יורים. כדור אחד, כדור שני. 3 כדורים נכנסים לאוניקס טרוניקס. והנה עוד ירי של אוניקס טרוניקס שנכנס ומגדיל את הפער לטובת הברית האדומה. פלאש יורים אבל מכניסים רק כדור אחד. אוניקס מתכוננים לירי נוסף והם מצליחים להכניס עוד 4 כדורים. זה כבר יותר מ-40 הפרש לברית האדומה. עמק חפר, מכניסים עוד כדור. הנה עוד ירי מצוין של אוניקס. בצד הכחול פלאש, מוסיפים עוד כמה כדורים. סקיינט, מוסיפים עוד כדורים לצד הכחול. גם פלאש, אנחנו נכנסים ל-30 השניות האחרונות. בוא נראה את עמק חפר, הראשונים שינסו לטפס. עשר שניות, עמק חפר לא מצליחים לטפס, הם הלכו לחנות במקום. אבל אם נראה כאן רובוט באוויר, ונגמר לנו מקצה. ב-107-58, ניצחון של הברית האדומה, 2 נקודות דירוג. אנחנו מיד נציג את המשחק הבא, משחק 43.